שאלה ראשונה. פרי קטן אדום שמתחיל באות תף. תרד זה אדום? אה, טוקי. טוקי זה פרי? טוקי זה אתה. טוט! יפה מאוד! מה זה מתוק שמתחרז עם שטיח? אבטיח! נכון מאוד! מצוין! פרי שהוא שם יפה לילדה. פטרוזיליה. סתם, תמר. כן! מאיזה פרי עושים יין? ענבים. קוף, אתה מצוין היום. וואו! ושאלה אחרונה, מתוק מבפנים וקוצני מבחוץ. סברס! טוב! יש! כל הכבוד, פתרתם את הכל ואתם מקבלים יום כיף בפארק המים. יש! אבל הכל בזכות קוף. אתה הכי חכם, פשוט גאון. אין, זה הכל בזכות המשקפיים. איזה משקפיים? מה זה, אני בלי משקפיים? כמה זמן אני בלי משקפיים כבר? קוף, המשקפיים לא באמת עשו אותך חכם. אתה היית חכם עוד קודם. אז איך לא ידעתי את כל התשובות מקודם? כי כל אחד הוא חכם בנושא אחר. וסילי ממש מבין בצמחים ועצים, וקוטר מומחה בכל מה שאהב בשמיים. טיק-טק מכיר בעל פה את כל הערים והארצות. ואתה, אלוף העולם בפירות. יואו, איזה מזל. איזה מזל זה להיות חכם. לא, איזה מזל שאני לא אלוף העולם במשקפיים. הם ממש לחצו לי על הפנים. אהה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